בזמן המקביל וביחסים הדיאלקטיים בינינו ובין המקום, למדנו לפתח יחסים מוזרים עם החפצים והדברים שרק מי שנאסר בזמן המקביל יבין אותם. אחרת, איך אפשר להבין את היחסים הרגשיים בין הסיר ובין הגופייה, רק משום שהייתה הדבר האחרון שלבש ברגע המעצר? איך אפשר להסביר את היחסים העמוקים שלנו עם הדברים שאובדנם יגרום לנו לעצב? אפילו לבכי לפעמים, דברים כמו מצית, קופסת סיגריות מסוימת, מקבלים חשיבות רגשית רק משום שהם הדבר היחיד שהיה לנו בעתיד. הם ההוכחה שבאחד הימים היינו מחוץ לזמן המקביל הזה. הוכחה שאנחנו שייכים לזמן שלכם. אלה לא סתם חפצים שצורכים ומשליחים לפח לאחר השימוש. הם הקה של הטובע בים הזמן המקביל. לכן הם יותר מסתם חפצים. בשנת 1996 שמעתי לראשונה זה 10 שנים קול צופר של מכונית סוברו ובכיתי. לצופר בזמן שלנו יש שימוש אחר מאשר עזרת הולכי רגל. בזמן שלנו הצופר יכול לעורר תחושות אנושיות עמוקות. יחסינו עם המקום יכולים להיות לא פחות מוזרים מיחסינו עם חפצים. כאן אפשר לפתח יחסים מיוחדים עם קטם שנגרם מדריפת מים או לחות על קיר הצינוק. אפשר לפתח יחסים עם חור בקיר או חריץ בדלת. מי יכול להבין את הדיאלוג הרגשי הזה, את התחושות, את הנתק ואת התיאורים? כאילו מדובר בגן עדן ובשער אליו, ולא בשיחה על צינוק והחורים בקירותיו.